כל מה שאתם רוצים להגיד על עצמכם בתור משפחה בתמונה אחת בלבד. תראו, בעבודה אנחנו משקיעים שעות, באמת שעות על גבי שעות, כדי להגדיר את הזהות ואת החזון של החברה והצוות והמוצר. יש לי שאלה, מתי פעם אחרונה השקענו קצת מחשבה ביחס לחזון שלנו כמשפחה? אוקיי? אז אחד התרגילים באמת המרתקים שאפשר לעשות זה סלפי משפחתי, כאילו תמונה של המשפחה שלנו, כן? המשפחה בתמונה אחת. עכשיו, אני לא מתכוון לכל התמונות המעיקות האלה שכולם צריכים להתלבש יפה ולעמוד יפה ולחייך ולזייף. לא. להפך, תמונה אחת שמייצגת אתכם באופן הכי מקורי שמתאים לכם. הנה דוגמה לתמונות של משפחות ששלחו לנו לקמפיין מיוחד בזמנו, שביקשנו ממשפחות לשלוח את המשפחה שלי בתמונה אחת. תסתכלו על התמונות האלה ותנסו לראות אם המשפחה הצליחה להעביר בתמונה את הרוח המיוחדת שלה, את האווירה שלה, איזה ספיריט. אוקיי, האם זה מקורי, האם זה משעשע, האם זה מפתיע, האם זה ברור. כדאי לחשוב לפני שמצלמים את התמונה, מה מייחד אותנו. גם מה אנחנו אוהבים לעשות, מה משותף לכל בני המשפחה, ואפילו מהם הערכים שמובילים אותנו יחד כמשפחה. אתם תופתעו לפעמים לגלות כמה דיון קצר על מה חשוב לנו כמשפחה, עוזר לגיבוש משפחתי ולשיח פתוח יותר בין הורים לילדים, וכמה לילדים יש מה לתרום בנושא, המון. אז נסו לצלם, אוקיי? צלמו, צלמו את המשפחה שלכם בדרך הכי מקורית, ותנסו להגיד הכי הרבה שאפשר על עצמכם בתמונה אחת, הכי מפתיעה, ואם אפשר גם ברורה לזולת, ועד אז הנה כמה תמונות כדי להעיף לכם עוד קצת את הדמיון קדימה.